היי מוגזמות. טוב, מוגזמות, תקשיבו, אני לא תכננתי לעשות את הסרטון הזה, אני לא רציתי לעשות את הסרטון הזה, אני רוצה לחשוב על עצמי שאני מסוג האנשים שהם מעל הנושא שאנחנו הולכים לדבר עליו בסרטון הזה, אבל האמת היא שזה לא נכון, אוקיי? אני פשוט... כל מה שרציתי זה לבוא לפה ולדבר איתכם על הנושא המסריח הזה, כאילו זו האמת, אוקיי? So, אני מנסה להיות תמיד כאילו, אומייגאד, בואו נדבר על ביוטי, בואו נדבר על דברים חכמים, בואו נדבר על דברים מעצימים, אבל seriously bitches, אנחנו צריכות לדבר על קרמגדון, אוקיי? I mean... כאילו, תקשיבו, שנת 2020, אני מקווה שאני לא, אני רוצה פשוט לעשות עכשיו את הסרטון ופשוט לעלות אותו ישר, בלי לערוך אותו, בלי כלום, אז כאילו, just bear with, אם אני כזה מגמגמת באמצע ומנקה ליפסטיק מהשיניים, bear with. בכל אופן, שנת 2020, אני לא יודעת מה עוד היא תיקח מאיתנו, אני לא יודעת מה עוד היא תעשה לנו, כאילו, בנות, תכינו את הדרכון הפורטוגלי, אני לא יודעת לאן זה יגיע, אוקיי? אני כבר לא יודעת לאן יידרדר. אני רק יודעת שאני, כמובן שאני אתן הקדמה, אני אתן רקע, אני יודעת, אני אעשה סדר. אני מבטיחה שאני אעשה סדר, אוקיי? שנת 2020, it can't be any worse. למרות שהדבר, האמת שאני חושבת שמה שקורה עכשיו לג'פרי סטאר ולשיין דוסון, זה כאילו הדבר היחיד הטוב שקרה בינתיים ב-2020, anyway, טוב, תקשיבו, אני אעשה לכם סדר, אני אתן לכם את הרקע, אבל אל תדאגו, אני גם אשים לכם למטה כל מיני לינקים, אני אשים לכם את כל הביבליוגרפיה, אני אשים לכם סילבוס שלם של כל מה שאתם צריכות לדעת בנושא, כאילו שאני חושבת את הדברים החשובים, אבל בואו נעשה שנייה סדר, אוקיי, מה מדובר? שיין דוסון, בן 34, יוטיובר, היוטיובר הגדול ביותר בעולם, חוץ מפיודיפיי, יוטיובר הבידור הגדול ביותר בעולם, הוא באמת כבר שנים ביוטיוב, הוא נחשב למלך של היוטיוב, הוא היה עושה בעבר סרטונים כזה, כל מיני סקיצות וכל מיני סרטוני הומור כזה, כולל הומור שהוא קצת לא פוליטיקלי קורקט, קצת הרבה, ובשנים האחרונות הוא הפך כזה לבורן אגן קריסטיאן, והוא עושה יותר כזה סדרות דוקו, אלק דוקו, הוא עושה כאילו דוקו תח, הוא מנסה להיות סוג של נוטפלוקס, אבל הוא עושה כזה כל מיני סדרות כאילו... בקיצור, אני קוראת לכל הסדרות דוקו שהוא עשה, זה פשוט ולוגים ארוכים, אבל הוא מחשיב את זה לסדרות, הוא עשה סדרה על ג'ק פול, הוא עשה שתי סדרות על ג'פרי סטאר, תכף אנחנו נגיע לזה, וזה תמיד כזה פרקים ארוכים, ויש לזה מיליון צפיות לכל פרק, ואומייגאד, אוקיי? זה שיין דוסון, וג'פרי סטאר, אם אתם לא מכירות, אם אתם לא בעניינים, הלו, גורו הביוטי, יוטיובר הביוטי הגדול ביותר בעולם, איש מאוד בעייתי, מאוד שנוי במחלוקת, מאוד מצליח, מאוד בעייתי, אוקיי? בן אדם שמהיום הראשון שאני זוכרת משהו בהקשר שלו, זה תמיד היה ריבים שלו וטינופת שלו על חברים שלו. מי שזוכר לפני כמה שנים, הדרמה, הסקנדל הראשון של ג'פרי סטאר, היה עם קט וון די, שהיא מעצמת איפור הייתה, והוא היה חבר שלה והיא יצאה נגדו, ומאז, אגב, זה תמיד ממשיך, תמיד יש סקנדלים ודרמות בעולם הביוטי, ותמיד ג'פרי סטאר מעורב. כאילו, תמיד ג'פרי סטאר הוא ה-common denominator, מה שנקרא, ותכף אנחנו נגיע לזה, אני רק רוצה לעבור על האושיות, הוא בן 31, יש לנו את ג'יימס צ'ארלס, אני מציגה לכם את הדמויות הראשיות של המחזה, אומייגאד, זה כמו שיעור תיאטרון, I mean, מרגישה חינוכית. בכל אופן, אני בטוחה שיש לי כבר ליפסטיק על השיניים, like, I know it, I feel it, לא משנה. בכל אופן, ג'פרי סטאר, בן 31, יש לנו את ג'יימס צ'ארלס, שבשנים האחרונות הוא בן 19 כרגע, והוא כוכב עולה בעולם הביוטי, בשנים האחרונות הוא מאוד מאוד הצליח, הוא זינק מאוד מאוד מהר לפסגה, הוא היה חבר של ג'פרי סטאר, וג'פרי סטאר כנראה לא אהב את זה שמצליחים מסביבו, ותכף נגיע לבלי בלי בלו. יש לנו את טאטי ווסטברוק, טאטי ווסטברוק, משהו כזה, אוקיי, טאטי, שהיא גם יוטיוברית ביוטי מאוד מאוד ידועה, היא בת 39 או 38 לדעתי, אישה מבוגרת, כאילו, לא מבוגרת, I mean, כאילו, אני משווה את זה כי תכף תבינו, כי ג'יימס צ'ארלס כאילו בן 19, אז כאילו, לא מבוגרת, כאילו, אני בת, לא משנה. בכל אופן, הם דמויות המפתח הגדולות שיצרו את הביצה המטורפת שקרתה פה בעולם הביוטי של היוטיוב בשלוש שנים האחרונות. עכשיו, אני רוצה שתבינו, כאילו, לא, באמת, גירלס, תכינו את התחתונים להחלפה, תכינו את הסנדוויצ'ים, תכינו את המשקאות, תכינו הכל, because we're gonna get down and dirty, אוקיי? בכל אופן,
דרמה גדון, שבאמת לדעתי זה כבר ברמת האורבן דיקשנרי, דרמה גדון זה בעצם טרילוגיה, באמת, כאילו, תקשיבו, זה מרגיש לי לסכם לכם את כל מה שקרה שם, זה מרגיש לי כמו לסכם לכם את התנך, אוקיי? וזה כאילו גם הרמת אפיות של העלילה הזאת, ובאמת, יש שם הכל, כאילו, יש שם כאילו, יש מצב שיש שם אפילו רצח, כאילו, כולם מפחדים מג'פרי סטאר, I mean, allegedly, אבל... It gets scary. בכל אופן, ריבים, קנאה, חברות, אהבה, רומנטיקה, בגידות, they have it all. כאילו, לא יודעת מי כתב את זה, מישהו לדעתי כתב את החרא הזה. יוטיוב מעסיקה איזה מין motherfucker שכתב את כל העלילה הזאת, כי זה לא יתואר כמה שאנשים האלה מושחתים, ובשורה התחתונה חברים די חרא אחד לשני. Anyway, כסף, that's all they care about, and that's all I care about. אז אני מזדהה. בכל אופן, בואו נחזור טיפה אחורה ואני אסביר לכם מה זה דרמה גדון, אוקיי? דרמה גדון זו טרילוגיה של שלושה חלקים שהתחילה לפני שנתיים, זה כל קיץ חוזר, חם, מגיל יש ג'וקים, אז עולם הביוטי אי אפשר, נוזל איפור, הכל סחלה, מתחילים לריב. זה התחיל לפני איזה שנתיים כזה, פעם, יש עוד דמות שנקראת מני M.U.A. שהוא גם כזה כמו ג'יימס צ'ארלס וכמו ג'פרי סטאר, הוא גם כזה גורו ביוטי מאוד גדול, והוא היה חבר מאוד טוב של ג'פרי סטאר. יש קטע כזה שחוזר על עצמו של אנשים חברים מאוד טובים של ג'פרי סטאר ואז פתאום הם לא חברים שלו. בוא נבדוק אם יש לי אודם על השיניים, אוקיי? Let's do it. מה? Great. I'm still good. בכל אופן, מני M.U.A. יצא, הוא היה חבר של ג'פרי סטאר, הם הפסיקו להיות חברים, אף אחד לא דיבר על זה. פונפון, this is school time. Anyway, הם הפסיקו להיות חברים, והייתה כל מיני דרמה ורחשים מאחורי הקלעים, מה קרה ביניהם, למה הם הפסיקו להיות חברים, לא דיברו על זה. ואז ג'פרי סטאר, לא יודעת, עסק בענייניו, למה האור הולך? אני לא נראה טוב בחשיכה. Anyway. ג'פרי סטאר היה לו באיזה זה, ומר מני M.U.A. יחד עם גבי זמורה, שזה עוד יוטיובר של ביוטי, וניקיטה דרגון, היו באיזשהו אירוע יחץ כזה, העלו תמונה, זו התמונה שהשיקה כאילו את ה- all this shit, אוקיי? הם העלו תמונה והם כתבו, we're having so much fun without him. וכולם ידעו שהם מדברים על ג'ופרה סטאר, אוקיי? וג'ופרה עשתה מזה מטעמים, וקברה את מני, ומני שהיה כאילו באמת במיליונים נקבר ומת, ועכשיו באמת יש לו קריירה כאילו של בסטיונר בשוק, כאילו כזה nobody, אף אחד לא הולך לערוץ שלו, אחרי שג'פרי סיים איתו, אוקיי? זה התחיל, זה היה דרמה גדון הראשון, וזה היה כאילו, oh my god, ג'פרי נגדם, והם עלו, וגבי זמורה, ואני אגב, גבי זמורה שהיה בתמונה, איכשהו השלים עם ג'פרי סטאר, אני זוכרת, ודיבר נגד מני M.U.A. ואני זוכרת שכבר אז חשבתי, רגע, גבי זמורה הוא זה שהעלה את התמונה, שבה הם ארבעתם מצולמים, זה היה ארבעתם, היה שם עוד מישהו בתמונה חוץ מניקיטה דרגון ומני וגבי, הוא העלה את זה, והוא השלים בסוף עם ג'פרי, והם שניהם נגד מני M.U.A. אבל הוא זה שהעלה את התמונה, אז איך זה שג'פרי ניקה אותו? ואני זוכרת שכבר אז חשבתי, לדעתי, ועד היום, לזה אין הוכחות, אגב, לדעתי, ג'פרי הנדס את התמונה הזאת, שגבי זמורה יצלם את התמונה הזאת, יכתוב את הכיתוב הזה, גבי זמורה העלה את זה, ואז יהיה מין הוכחה שמני M.U.A. משתתף כזה בחינגה נגד ג'פרי. אני חושבת שהוא שילם לגבי זמורה, כי הוא ניקה אותו מאוד מהר ועבר להיות כאילו בצד שלו וסלח לו וזה, ומני M.U.A. שעשה את אותו דבר, שניהם כאילו הוציאו את אותה תמונה, שחירה לה. אני חושבת שהוא הנדס את זה עם גבי זמורה ושילמה לה כספים וממון כדי להפיל את מני, אוקיי? That's the first one. דרמה גדון 2, אוקיי? רגע, שלא ייגמר הזה. דרמה גדון 2, שנה אחרי, אוקיי? טאטי ווסטברוק, שהיא באמת ביוטרית מאוד מאוד ידועה, מאוד מאוד נחשבת, העלתה סרטון לפני שנה, זה היה ממש כמעט בדיוק לפני שנה, סרטון מאוד שנוי במחלוקת, Out of the Blues, שנקרא By Sister. אם אתם יודעות, ג'יימס צ'ארלס, כמו שאני קוראת לכם מוגזמות, אז הוא קורא לעוקבים שלו Sisters, וזה היה ברור שזה מיועד למר ג'יימס צ'ארלס. ובסרטון הזה טאטי, שהייתה חברה טובה, הייתה חברה קרובה וכזאת מנטורית של ג'יימס צ'ארלס, היא מדברת, היא באמת מדברת בשיא הכנות על כמה שהיא חשבה שהיא חברה של ג'יימס צ'ארלס, אבל היא בדיוק הוציאה מין ויטמינים, דובוני ויטמינים כאלה לשיער, אתם זוכרים שזה היה טרנד?
והוא לא קידם את שלה, הוא קידם ויטמינים של חברה אחרת, והיא הייתה בשוק, והרגישה נבגדת, ולא רק זה, היא גם יודעת דברים על ג'יימס צ'ארלס שהיא מפחדת להגיד אותם, אבל הוא בעייתי, והוא מתנהג בצורה לא ראויה עם גברים, והוא מטריד גברים, ומטריד קטינים. בקיצור, פתחה אאוץ'. וואו. תקשיבו, הסרטון הזה, מה שהסרטון הזה עשה, Dramageddon 2 was a lot, okay? It was a lot. סבבה, דבר ראשון, ג'יימס צ'ארלס, אגב, ג'יימס צ'ארלס הוציא בתגובה אחר כך סרטון שאני חשבתי שהיה מנוסח, אגב, אני שונאת את ג'יימס צ'ארלס, הוא הבן אדם הכי זכוח ודוחה עלי אדמות, כן? אבל עדיין לא הגיע לו מה שעשו לו. Anyway, הוא הוציא אחר כך סרטון שהוא מסביר את הצד שלו, ואני זוכרת שחשבתי, וואו, הוא מתנסח מדהים בשביל ילד בן 19. Anyway, מהר מאוד, אחרי שטאטי הוציא את הסרטון שלה, שאגב, היא גם הורידה אותו די מהר. מי הצטרף לקלחת? מי הצטרפה? מי רצתה להוסיף את ה-2 סנט שלה? ברור שג'ופרה. איפה ג'ופרה תהיה אם לא בדרמוש? ג'ופרה, או שהיא קונה תיקי ברקין מגעילים, דוחים, חורים, כאילו היא ממש אחת ההמוניות, אל תסתכלו על הארון שלי שהוא גם קצת המוני, או שהיא בדרמה, בוחשת בדרמה, או ששותה רדבול, או שמעשנת ג'וינטים. בכל אופן, הוא גם הוציא, אני לא זוכרת אם זה היה סרטון, נראה לי שזה היה גם סרטון שבו הוא אמר, Girl, I've got some tea, והוא התחיל לדבר על ג'יימס צ'ארלס, ולהגיד שג'יימס צ'ארלס, בדיוק כמו שטאטי אומרת, הוא נעמד לצידה של טאטי, הוא מפלצת, והוא סכנה לציבור, והוא מטריד אנשים, והייתי חייב להוציא את זה, והייתי חייב להצטרף גם לכל הזה. בקיצור, הוא הוציא את הכל, הוציא, שפך את כל הזבל. עכשיו, מה שקרה במקביל לכל מה לסרטון של טאטי ולסרטון של ג'פרי, זה ששיין דוסון וג'פרי סטאר צילמו לאורך כל הזמן הזה שכל זה קורה לפני שנה, היו במהלך צילומי סדרת דוקו לערוץ של שיין דוסון, סדרת דוקו שמתעדת איך הם שניהם מוציאים פלטת איפור, אוקיי? הם הכינו ביחד פלטת איפור שבסופו של דבר יצאה, קונספירסי, הייתה מאוד מאוד מצליחה, יצאה לפני מה? 3-4 חודשים, ברעש גדול, הסדרה יצאה, זה היה מאורע מאוד מאוד גדול, וכשקרה כל הדרמגדון 2, הם בדיוק היו בתהליך הצילומים, אז הם תיעדו את הכל, הם תיעדו את כל מה שקרה מאחורי הקלעים, אוקיי? עכשיו, עלה הסרטון של טאטי, עלה הסרטון של ג'פרי, שניהם ירדו, שתיקה, לא שמענו כלום, לא ידענו מה קרה, שום דבר, אף אחד לא אמר יותר כלום. ג'יימס צ'ארלס היה במצב מזעזע, הוא איבד, אני חושבת שהוא איבד 3 מיליון עוקבים באיזה שעה בערך, הוא איבד המון עוקבים, מאחורי הקלעים הרבה דיברו על זה שהוא היה במצב מזעזע, במצב אובדני. מדובר בילד בן 19, אוקיי? שהוא אמנם כוכב מאוד מאוד גדול, אבל they've been lynching him, אוקיי? זה היה ממש לינץ' מטורף, ולא היה לו יותר מדי מה לעשות נגד, הוא ניסה להתגונן, הוא הסביר את הצד שלו, הוא עשה את זה מאוד מאוד מכובד, הוא גם נורא נורא, אני זוכרת שהוא דיבר על הנושא הזה של הרבה פעמים יש משהו מאוד מאוד הומופובי בלנסות להעמיד פנים, שאם גבר מנסה לדבר עם גבר סטרייט, הוא מתחיל איתו, כי אמרו, גם ג'פרי וגם טאטי אמרו שהוא כל הזמן מנסה להטריד גברים סטרייטים, והוא טען שזה לא בדיוק מה שזה, ושזה דבר מאוד הומופובי להגיד, שהוא בסך הכל קצת פלרטטן. בכל אופן, הוא נפל. הוא נפל מגבוה, אוקיי? ואיבד המון עוקבים, איבד חוזים שהיו לו, חוזים שהיו לו עם חברות מסחריות, זה היה מאוד מאוד גדול. ואז פתאום היה שקט, אף אחד לא דיבר, הם הורידו את הסרטונים שלהם, לא ידענו מה נסגר, היו התרחשויות, אמרו שיכול להיות שמאחורי הקלעים הם סגרו ביניהם משהו משפטי, אולי הוא איים לתבוע אותם, לא היה ברור. מה שהיה לנו ברור, שאנחנו נראה בדיוק מה קרה, דוקו המסך המזדיין של שיין דוסון יצא, כי ידענו שהוא מתעד את הכל, ידענו שהוא מתעד את הכל, ראו כל הזמן בסטוריז וזה, שהוא פאקינג מתעד את הכל. אמרנו, גרל, אנחנו נחכה, אנחנו נקנה אם צריך את הפלטה המסריחה שלו, אם הוא ינעל את הסרטונים האלה, עד שלא נקנה את הפלטה המסריחה שלו, אנחנו נקנה, ואז אנחנו נדע מה קרה מאחורי הקלעים, מי איים על מי, והאם, לא יודעת, איימו על ג'פרי, whatever. אגב, אני לא יודעת אם שמתם לב, אבל ג'פרי ממש לא היה צריך להכניס את עצמו לסיטואציה בין טאטי לג'יימס צ'ארלס, כאילו, מה נכנסת? מה נדחפת? מה השחלת? מה את קשורה? אבל אין דבר כזה. ג'ופרה, כשיש דרמה, ג'ופרה נמצאת. זה כמו איפה, כמעט אמרתי משהו בעייתי. לא משנה. בכל אופן, ג'ופרה תמיד נמצאת כשיש זבלה ויש דרמה, והיא כאילו איכשהו תמיד יוצאת מהדרמה נקייה, תמיד יוצאת מהדרמה כאילו מלכה, תמיד השני נופל והיא יוצאת עם היד על העליונה. סליחה, עם היד שלה. נו, הבנת את הביטוי. anyway, ומי שמאוד מאוד עזר לו לעשות את זה, כי ג'פרי סטאר תמיד היה דמות מאוד מאוד שנויה במחלוקת,
מי שעזר לו להפוך להיות הבן אדם ה-born again Christian בשנים האחרונות זה שיין דוסון, הדוקו של לעשות את הפלטה זה הדוקו השני שלהם ביחד, הם עשו דוקו ראשון שגם שם ג'פרי סיפר על החיים שלו וזה היה כזה, הוא סיפר על החיים שלו ועל הקשיים שלו וכאילו נורא הבנתם את הדמות שלו ושיין ערך את זה בצורה כזאת שהוא הפך להיות מין גיבור מסכן כזה שנורא מזדהים איתו, בקיצור שיין עזר לג'פרי סטאר להפוך ל-little saint תוך כדי שג'פרי ממשיך לחרבן על כל המין האנושי. בכל אופן זה מה שקרה. אחרי מספר חודשים מגיעה לה סדרת הדוקו של שיין וג'פרי. הם עבדו על הפלטה המכוערת ביותר על האדמות והגיע הזמן להוציא את הדוקו. שיין דוסון שחרר טריילר, טריילר לדוקו. אוקיי, וואו, אנחנו מה זה? תקשיבו, אני עושה לכם פה סקירה, זה ברמה של כאילו אתם לומדים איתי לבגרות בזבל, בזבל ושיין. בכל אופן, הוא שחרר את הטריילר לסדרה, אז חוץ מהדברים הרגילים בטריילר, שהם עובדים על הפלטה, בוחרים צבעים, ללי, הוא וג'פרי סטאר, רואים שם את הדרמה, אוקיי? רואים אותם יושבים ורואים את הסרטון כזה ב... סצנה הכי דרמטית, רואים אותם יושבים ורואים את הסרטון של ג'יימס צ'ארלס ושיין עושה וריילנד הבויפרנד של שיין עושה ובקיצור ראו את הדרמה, ראו בטריילר that the drama is gonna unfold, אוקיי? ראו שהם הולכים לדבר על הדרמה וכולם כאילו oh my god, כולם היו ממוטטים בעולם, חיכו לסדרה, חיכו לסדרה, רצו את הסדרה, רצו אותה. קיצור הסדרה המסריחה התחילה, זה היה לפני כמה חודשים. פרק ראשון, אין שום דבר על דרמה, פלטה מסריחה. פרק שני, שום דבר על דרמה, פלטה, הולכים למחסן, ג'פרי בוחר גוונים, שיין בוחר שמות, שום דרמה. פרק שלישי, משיקים את הפלטה, עושים שיווק, מעניין את הפוט, אוקיי? שום דרמה ושוב נעליים. הסדרה נגמרת, הפלטה נוחתת. לא, בעצם הם הנחיתו את הפלטה, אני זוכרת פרק לפני הסוף, המחשים, כדי שקודם נקנה ואז נדע ש... הפלטה נחתה, סולד אאוט של הלייף, כאילו, ואגב גם כל פרק קיבל איזה מיליארד צפיות, כאילו הוא הרוויח מיליונים נראה לי מאדסנס וממודעות של יוטיוב. פרק אחרון של הסדרה מגיע. אני כל כך מתרגש שעשיתי פלטה, תודה ג'פרי, תודה שיין. שום דרמה, לא הייתה דרמה בסדרה. ואני זוכרת שאמרתי, עכשיו שיין בלתי, פעם מאוד אהבתי את שיין, אבל באמת, בשנים, בשנתיים האחרונות עם כל הדוקו שלו, הוא הפך להיות בלתי נסבל בעיניי, וזה כל כך חידד לי את זה, כאילו, זה לא עובד ככה כפרה, אתה רוצה שאנחנו נקבל אותך כיוצר סרטים מקצועי, אתה לא יכול לשים טריילר שיש בו איזשהו סוג של הבטחה, ואז בסדרה עצמה, אין את מה שהיה בטריילר, וכמובן שאני לא המצאתי את ה... אתם יודעים, כולם יצאו עליו על הדבר הזה. שיין, שהווייב שלו בשנתיים האחרונות כזה, זה שהוא כאילו מעל הכל, והוא כזה כאילו המלך והסבא של היוטיוב, אמר באותה תקופה, או שאני חושבת שהוא עשה עוד איזשהו סרטון, ודבר על זה שם, שבסוף החליט שהוא לא רוצה להתעסק בדרמה, הוא רוצה להתעסק במה שחשוב, וגם היה קטע כזה שאני זוכרת שראיתי את זה, זה היה לדעתי אולי החלק האחרון של הסדרה, אחרי שהוא קיבל את הביקורת, אז הוא הכניס קטע כזה שהם יושבים ומסתכלים על הדרמה ומצקצקים כאילו הם מעל זה, ואני זוכרת שהרגשתי איזה ביתה בפנים של המעריצים שלכם שהיו פה לראות את הסדרה שלך וקנו את הפלטה המסריחה שלך ורימית אותם בטריילר וסורי זו רמות, אם יש טריילר לסרט ואז יש שם קטעים חשובים שלא נמצאים בסרט, אני אישית חושבת שאפשר לטבוע את המפיץ של הסרט, כאילו במציאות, לא במציאות של יוטיוב, של שיין דוסון שעושה משהו בעל, אוקיי? אני חושבת שזה לא חוקי, כאילו זה כמו להבטיח משהו שהוא לא יתקיים במחירה. בכל אופן, אז אני זוכרת שממש הרגשתי, כאילו אתה ממש בועט ויורק בפרצוף של המעריצים שלך, ששמו את הפאקינג, שקנו לך את החווה המזדיינת שלך, ששמים לך אוכל על השולחן, שבזכותם יש לך כל כך הרבה כסף, גם כאילו כשהם עשו את הסצנה הזאת, שכאילו הם יושבים ומסתכלים על הדרמה וכזה מזלזלים, הרגשתי ממש כאילו הוא צוחק על המעריצים שלו וכאילו אומר להם, אתם כאלה עלובים, אני כאילו כזה בוגר ואתם רק מעניין אתכם דרמה? לא, מעניין אותנו דרמה כי אתה הבטחת לנו את הדרמה הזאת, אוקיי? מכרת את הפלטה הזאת על הגב של הדרמה הזאת. anyway, אני זוכרת ודיברתי על זה בסטוריז שלי, אם אתם לא עוקבות אחרי באינסטגרם, יעלית רגב, do that, דיברתי על זה וזה כל כך הכעיס אותי. הקטע הזה שלא היה את מה שהוא הבטיח בטריילר,
זה היה כל כך מניפולטיבי בעיניי וכל כך מכעיס, וזה היה כל כך ברור שבסופו של דבר הכל היה בשביל לעשות את הכסף. והוא כל הזמן דיבר על זה שזה כל כך משמעותי בשבילו, והוא תמיד הרגיש מכוער ושמן ומגעיל, ופתאום בעולם הביוטי הוא מתחיל למצוא יותר, כאילו הוא כיסה את זה ב-so much bullshit, כשהשורה התחתונה, it was the money, אוקיי? Let's move forward ללפני, לא יודעת, שבועיים, אוקיי? אנחנו מגיעים לזמננו אנו, לדרמה גדון 3, או שנגיד קרמה גדון. When karma comes, she's a fucking bitch, הלווה שאני אסגור להוריד את הקטע הזה מהסרטון, אבל זה לא יקרה. בכל אופן, כמו ששמתם לב בתקופה האחרונה, there's a reckoning, there's some boys, you can't behave like that. התנועה של ה-Black Lives Matter, כל מה שקרה לאחרונה בנושא הזה, צדק חברתי זה משהו שהוא מאוד מאוד משמעותי בחודשים האחרונים, וטוב שכך. ואנשים שחטאו להם בעבר בחטא ההיבריס, מותר לי לצבוע את הפנים שלי בשחור ולהעמיד פנים שאני אנט ג'מיימה, או כל מיני דברים אחרים, פתאום מתחילים להגיד להם, הומי, don't play that, okay? You can't do that. והתחילו לעלות בשבועיים, שלושה האחרונים, כל מיני סרטונים מהעבר של, גם של שיין דוסון מהערוץ שלו, שככה הוא בעצם בנה את הקריירה שלו, הוא היה עושה המון בלק פייס. אוקיי, הוא היה צובע את הפנים שלו בשחור ומעמיד פנים שהוא, כאילו, אפרו אמריקן, למרות שהוא לבן. הוא היה יורד על אנשים שחורים, הוא היה, אני זוכרת שראיתי קטע סרטון שהיה ממש מזעזע, שהוא מדבר על איזה ידידה שלו והוא אומר, כן, אבל היא טיפשה, כאילו היא שחורה, היא לא יודעת להקליט, כאילו לא יודעת לעבוד על המחשב, משהו כזה, והוא אמר את זה בצורה נורא נורא טבעית, זה היה נורא מדכא. עלו גם כל מיני סרטונים שלו שקשורים לפדופיליה, שהוא צוחק על סקס עם ילדים וכמה שזה בסדר מבחינתו, סרטונים שרואים בו שהוא כאילו עושה ביד מול תמונה של ווילו סמית כשהיא הייתה בת 11. אגב, ג'דה פינקט סמית וג'יידן סמית, אח של ווילו, יצאו נגדו נגד ג'יימס צ'ארלס לפני שבוע. תקשיבו, זה הגיע ל-CNN, זה הגיע לניו יורק טיימס. This is big. אוקיי? יצאו הדברים האלה על שיין דוסון, ויצאו דברים גם על ג'פרי סטאר, על גם העבר הגזעני שלו, הוא היה כזה גם יורד על אנשים אפרו-אמריקאים, כל מיני סוואסטיקאז, צלבי קרס, whatever. ושיין, שבאמת כאילו אתם יודעים, הוא נהנה מאוד מהכסף שתעשיית הביוטי נתנה לו, אבל פתאום, כשהוא בתוך הקלחת של הדרמה, הוא פתאום אמר כאילו, I don't know. לפני איזה שבוע וחצי הוא הוציא בטוויטר מכתב ארוך מאוד, כאילו ברמה של 4 עמודי A4, אוקיי? מכתב מטורף שהוא כותב בו, עולם הביוטי זה העולם הכי רעיל ומזעזע עלי אדמות, ואני לא רוצה לקחת שום חלק מזה יותר, וג'יימס צ'ארלס היה בן אדם נוראי והוא צריך לקבל חתיכת המבור פאי, ואני שמח שקרה לו מה שקרה לו, כאילו וואו, הדבר הכי מזעזע שראיתם בן אדם כותב, נמאס לי מהדרמה, נמאס לי מהרעילות, רק רציתי למכור את זה, רק רציתי לעשות ביוטי, ונמאס לי מהכל, I'm done, הוא כמובן, זה היה כל כך מזעזע, כי שיין דוסון, הוא כאילו יש, שיין דוסון הבעיה שלו שיש את מה שיש מקדימה, ומסתבר שמאחור זה משהו אחר לגמרי. כי אם תראו, וגם אני קניתי את זה, אני קניתי כאילו הרבה שנים את הקטע הזה ששיין דוסון שהיה ילד נער מאוד מאוד שמן, והסיפור שלו זה שהוא היה באמת נער מאוד שמן, ואז הוא רזה והתחיל לעשות סרטונים ביוטיוב, והפך להיות מבן אדם מאוד מאוד מופנם ומאוד מאוד פגוע לבן אדם חזק, והוא נורא נורא תמיד שיחק על העניין הזה שיש לו חרדות, ושהוא מאוד מאוד עם כל האושר שלו, הוא בעצם כאילו תמיד העמיד פנים שהוא עני, למרות שהוא מיליונר, זה היה קטע, זה היה כאילו מין משחק שהוא שיחק, שעכשיו אתם מבינים שזה בעצם מאוד מאוד מניפולטיבי, ומה שהוא הציג זו הייתה לגמרי מצגת שווא ולא הבן אדם שהוא באמת. בכל אופן, הוא הוריד את המכתב הזה שהוא עלה לטוויטר לפני בערך שבוע וחצי, but the internet was done, the internet was done, אוקיי, okay? אלו שלל ערוצי דרמה, אלו סרטונים על כל הדברים הפדופילים, כל הדברים הגזעניים שהוא עשה בעבר, גם שלו וגם של ג'פרי. אגב, שוב, שימו לב, יש דרמה עם ג'פרי סטאר, ומי שהכי נפגע זה לא ג'פרי, זה מי שהיה איתו בדרמה, וזה כאילו מה שתמיד קורה, I'm just saying, כאילו ללכת לישון עם ג'פרי זה לקום בבוקר with a lot of herpes and you know. הוא בן אדם מפחיד, אוקיי? הוא בן אדם מלחיץ. ג'פרי סטאר תמיד הפחיד אותי, וזה מדהים בעיניי שהוא אף פעם לא משלם את המחיר, ואני אגיד לכם יותר מזה, אני לא בטוחה שהוא גם עכשיו הולך לשלם את המחיר, אבל חכו שנייה. בקיצור, לא, אני צריכה לסדר את השרשרת שלי, אולי תמתינו. אוף, איזה מעצבן. מה, זה היה ככה כל הסרטון? אוי. אוקיי, רגע. אוקיי.
בכל אופן, הסרטוני דרמה המשיכו והמשיכו והמשיכו, וכאילו באמת, שיין דוסון, שהיה פעם המלך של היוטיוב, התחיל להפוך לפאקינג סמרטוט, ובניגוד לג'פרי ששתקה, עדיין לא אמרה מילה, שיין לא התמודד עם זה יפה, היה לו את הכיתובי, היה לו את המכתב הזה בטוויטר שהוא כתב, הוא מאוד מאוד אימפולסיבי, כי בניגוד לג'פרי סטאר, שאני חושבת שהוא באמת פסיכופת, שהוא באמת מכונה, שיין חרה, אבל הוא בן אדם כאילו נורמטיבי, אוקיי? אז הוא באמת, תכף אני אספר לכם על עוד התפרצות שהייתה לו השבוע. בכל אופן, הוא העלה סרטון, שלדעתי זה היה לפני 4 ימים, שנקרא I'm taking accountability, כאילו אני לוקח אחריות, והוא דיבר שם על זה שפעם הוא היה בן אדם אחר, ושהוא לא מזהה את הבן אדם הזה, ושהוא השתנה ומזעזע בעיניו. עכשיו, כולם ציפו, כי מאוד מאוד, כשהתחילו לצאת כל הדברים הגזעניים עליו, אחד מהדברים הכי גדולים שדיברו זה באמת המכתב הזה שהוא כתב בטוויטר וכל מה שקרה בין ג'יימס צ'ארלס לבינו, ורצו לדעת מה היה המשקל של ההתעסקות של שיין וכמה הוא תרם למה שקרה באותה תקופה. הרי הם צילמו את, אתם יודעים, את הדוקו מאחורי הקלעים, וכולם שאלו את עצמם בשבועות האחרונים שכל אחר התחיל לעלות, אחת מהשאלות הגדולות היו מה הייתה התרומה ומה הייתה המעורבות של שיין דוסון, הלכאורה תמים שרק צילם לדוקו, למה שקרה ולנפילה הגדולה וללינץ' הגדול שעשו בג'יימס צ'ארלס. והוא עשה אז באמת את הסרטון ודיבר, זה היה איזה סרטון של חצי שעה, התנצל על הפדופיליה, התנצל על ההערות הגזעניות, על הבלק פייס, ובסוף, בסוף, בסוף, דיבר איזה 3 דקות על ג'יימס צ'ארלס, כאילו ממש על הדרך. בקיצור, זו הייתה אחת ההתנצלויות הגרועות ביותר עלי אדמות. היה ברור לכולם, איזה יומיים לפני ג'נה מרבל, שהיא עוד יוטיוברית מאוד מאוד גדולה, הייתה סרטון התנצלות שלא התבקשה, אף אחד לא ניסה להוציא אותה מהארון הגזעני, אף אחד לא בא וזה, אבל היא הבינה שהיא צריכה לעשות את זה לבד, כי יש לה בארסנל מה שנקרא הרבה סרטונים בעייתיים. היא אמרה, אני מתנצלת, הייתי בן אדם בעייתי, אני עוזבת כרגע את יוטיוב, והסרטון שלה התקבל, הוא היה באמת סרטון מאוד אותנטי ומאוד, כאילו הוא היה סרטון אמין, סורי. והוא התקבל מאוד טוב, ובאמת שיין דוסון עשה יום אחרי זה סרטון, לדעתי הוא פשוט, כאילו לדעתי ולדעת הרבה אנשים, הוא פשוט ראה שלג'נה מרבל זה הצליח, זאת אומרת אני אעשה את זה גם, אבל הוא עשה את זה כל כך גרוע, הוא לא התייחס לכל הדברים שתכננו שהוא התייחס אליהם, הוא לא התייחס לחלק שלו לגבי מה שקרה עם ג'יימס צ'ארלס, לגבי כמה שהוא רימה אותנו עם הפלטה, ורימה אותנו עם הטריילר, לא התייחס לכלום, נפנף, אמר אני בן אדם נוראי, שהוא תמיד עושה את זה, הוא כאילו נכנס למקום self-deprecating כזה, של לרדת על עצמו כדי לגרום לאנשים לרחם עליו. I mean, who does that? בכל אופן, זה היה סרטון נוראי, וערוצי הדרמה קראו אותו, אוקיי? לגזרים. אוקיי. הדבר הכי נורא שקרה, הכי נורא שממנו, אני לא יודעת איך שיין דוסון הולך לחזור. הקטע המוזר זה שג'פרי סטאר עדיין לא ממש נפגע, אבל בניגוד לשיין דוסון הוא חכם. ג'פרי סטאר הוא לא אימפולסיבי, הוא יושב, האמת שהוא תמיד אימפולסיבי, הפעם, כאילו הוא לא אימפולסיבי, הוא כאילו מחשב את הצעדים שלו, הוא פסיכופת, בקיצור. בכל אופן, הוא בינתיים שותק, הוא נותן לספינה של שיין לקרוס, לצלול, שתבינו, הוא ושיין דוסון היו בשנתיים האחרונות צמד בלתי נפרד, הוא עזר לשיין להגיע לרמות חדשות של הצלחה, שיין עזר לג'פרי סטאר להפוך לבן אדם הכי קדוש עלי אדמות, הם היו מאוד מאוד מאוחדים. אגב, במכתב שהוא העלה לטוויטר, הוא גם כתב שם שהוא לא יצא נגד ג'פרי סטאר, כי ג'פרי סטאר הוא משפחה מבחינתו. anyway, בינתיים, שיין, באמת, אני לא חושבת שאתם מבינים, זה כמו אנג'לינה ג'ולי עכשיו, מה הקשר אנג'לינה ג'ולי? זה כמו, כאילו, מי ממש גדול עכשיו שזה יזו אם הוא ייפול? סטפן לגר, כאילו, לא יודעת, כאילו, מישהו, כאילו, הוא בטופ של הטופ של הטופ של היוטיוב, and he's going motherfucking down. וג'פרי סטאר שותק ולא אומר כלום. אתמול, אוקיי? אתמול נפל דבר שלא אפשר לי שלא לעשות את הסרטון הזה, אוקיי? טאטי וסטברוק. אתם זוכרים את הבחורונת הזאת שעשתה את הסרטון, ביי סיסטרס, על ג'יימס צ'ארלס לפני שנה? תנפה עליו, אמרה שהוא לא חבר טוב, כי הוא לא קידם את המוצרים שלה, וגם שהוא מטריד גברים, ויצרה את דרמה גדון 2. אני מצליחה לעשות לכם סדר, אני מרגישה שאני מצליחה. קיצור, היא עלתה אתמול עם סרטון יוטיוב, שבו היא מספרת את כל האמת על מה קרה לפני שנה. את כל האמת, אוקיי? זה התחיל כמובן, יו, אני כאילו נחנקתי מצחוק על השנייה הראשונה, היא עולה שם ומתחילה לדבר על זה שהיא מאמינה באלוקים וחשוב לה אהבה ושמחה ואהבה וזה, לא הבנתי מה היא רוצה לוליץ, בואי חמודה, ישו, איזה תרמנו במשרד. בכל אופן, אז היא מתחילה לדבר שם והיא אומרת שהיא החליטה
ישלימה עם ג'יימס צ'ארלס, את זה לא ידענו. מסתבר שהיא וג'יימס צ'ארלס השלימו, אחרי שהיא כמעט הרסה אותו, הבן אדם כמעט התאבד, הם השלימו לפני כמה חודשים, והם דיברו על זה שהם יחכו לזמן הנכון, והם יוציאו את הסרטון הזה. במקור ג'יימס צ'ארלס רצה לשבת לידה כשהיא עושה את הסרטון הזה, שניהם ישבו ביחד מול המצלמה, ג'יימס צ'ארלס, בן אדם שהיא ניסתה להפיל לפני שנה, ישבו ביחד ויספרו את האמת, ואני כאילו, Oh my God, אם הם היו יושבים שם שניהם ועושים את הסרטון הזה, גרל, אני לא רוצה לשמוע בוטה, אבל אני הייתי יושבת ועושה ביד מול הסרטון הזה. זו הרמה של הוואו שהסרטון הזה היה יוצר, and you know it. אם אתם כאילו מעורות בכל הדרמה, אתם יודעות על מה אני מדברת. אם היו עושים את הסרטון הזה, אנחנו היינו נחנקים, אוקיי? בכל אופן, היא ישבה שם ואמרה, אני רוצה לספר את האמת, החלטנו שאני אספר את האמת, אני אגיד מה שאני יכולה במסגרת מה שהצוות המשפטי שלי אישר לי להגיד, אבל אני רוצה להגיד לכם את האמת, אני מתנצלת, אני אישה בוגרת, עשיתי טעויות, אני לגמרי לוקחת אחריות על החלק שלי, אבל אני רוצה לספר לכם שהייתי, היא בעצם מתארת מצב שהיא הייתה מין כלי שרת, כלי משחק בידיים של שיין וג'פרי. שיין וג'פרי, שניהם, אוקיי? לא רק ג'פרי, שזה כאילו obvious, like, כאילו, כן, השם הזרחה, ג'פרי זבל, זה לא כאילו זה. שיין, מסתבר ששיין, החמוד, המתוק, שתמיד אוהב כזה, כל הדוקוים שלו היו כאילו מין דוקוים של בוא ניקח דמויות בעייתיות מהיוטיוב ונראה להם איך לחיות נכון, הוא כאילו עושה לשחק אותה קריסטיאן כזה, זה. בקיצור, מסתבר שהוא נחש בקש. עכשיו, מה היא אומרת? היא אומרת שבשורה התחתונה מה שקרה, שיין וג'פרי עבדו על הסדרה הזאת ועבדו על הפלטה שהולכת לצאת, וג'יימס צ'ארלס נעשה מצליח יותר ומצליח יותר ומצליח יותר, וזה היה להם בעייתי גם מבחינת השקת הפלטה. הם רצו שכל תשומת הלב תהיה לפלטה שלהם, ולג'פרי בכלל לא התאים לו שמגיע הבחור הצעיר הזה וכנראה הולך להעיף אותו מהפסגה, והם החליטו בצורה כפייתית ואובססיבית to take motherfucking James Charles down. והיא מתארת סיטואציה של ממש גרומינג, שהם עשו לו ממש גרומינג, שג'פרי דיבר איתה ואמר, את לא מבינה איך שיין אוהב אותך, והוא קישר ביניהם, ושיין אמר שהיא תהיה בדוקו שלהם, וזה מאוד מאוד ריגש אותה, היא רצתה אולי שהוא גם יעשה דוקו עליה. שיין דוסון הוא יוטיובר, אחד הכי גדולים בעולם, בין השלושה הכי גדולים בעולם, והיא מאוד התרגשה מעצומת לב הזאת, והיא טוענת שלאורך כל הזמן הזה, הם כל הזמן התחילו להשחילה כל מיני מסרים מזעזעים על ג'יימס צ'ארלס, ולהגיד לה שיש להם כל מיני רסיץ וקבלות על אנשים שעל קורבנות שהוא הטריד, וממש תיארו בתור מפלצת. עכשיו, לג'פרי סטאר קצת קשה להאמין, אבל שיין דוסון הוא באמת נתפס כבן אדם מאוד אמין ומאוד חיובי, אוקיי? זה גם מה שעזר לג'פרי סטאר כשהוא התחבר אליו, כי יש משהו בשיין דוסון שתמיד היה כאילו אנחנו מאמינים לשיין דוסון. שיין דוסון הוא בן אדם טוב, אוקיי? והיא האמינה, ובעיקר כששיין דוסון גם חיזק את זה וכל הזמן אמר לה, תקשיבי, ג'יימס צ'ארלס הוא מפלצת, הוא מתעלל באנשים, הוא מציק לגברים, הוא אנס קטינים, לא יודעת מה הוא כבר סיפר לה, היא התחילה באמת להילחץ, והיא אמרה, תקשיבו, אגב, לא קניתי את הסרטון שלה, הסרטון שלה הפיפי, כן, היא גם בעייתית בעצמה, אבל אני מאמינה שיש דברים בג'ו, מה שנקרא. אז היא אומרת, אני לא ידעתי מה לעשות. היא אמרה, כאילו, כולם חשבו שעשיתי את הסרטון ביי סיסטר רק בגלל שכעסתי עליו שהוא לא קידם את המוצרים שלו. אז לא, מבחינתי זה היה הקש ששבר את גב הגמל. אני קיבלתי כל כך הרבה מידע מג'פרי ושיין לגבי כמה שהוא בן אדם בעייתי, והרגשתי שאני מחויבת לבוא למצלמה ולהגיד את הדברים האלה, אפילו כדי שג'יימס צ'ארלס בעצמו ייקח אחריות, יניח את היא אומרת זה ככה, יניח את הטלפון ויתחיל לחשוב על מה הוא עושה לא נכון עם החיים שלו. וזה מה שהיא מתארת, שבאופן עקבי ומניפולטיבי שיין וג'פרי דחקו בה לעשות את הסרטון הזה. הרי כולם דיברו אז בזמנו שהסרטון שלה יצא, אמרו, מעניין אם ג'פרי היה מעורב. אף אחד לא חושב ששיין דוסון היה מעורב בזה, אוקיי? כולם חושבו שג'פרי היה מעורב בזה, כאילו, בשביל, לא יודע, בשביל להפיל את ג'יימס צ'ארלס. כולם תמיד ידעו את זה, everybody knew it, כאילו, מה שיוצא עכשיו זה מה שידענו תמיד, כאילו. Anyway, אז מה היא אומרת? מסתבר שלא רק ששיין דוסון היה מעורב בסרטון הזה, הוא הציע לעזור לה לערוך אותו ולעשות את הטאמנייל. אתם יודעים מה זה טאמנייל? זה נכון, כשאתם באים לערוצים של היוטיוב, יש כאילו את התמונה הראשית הזאת שמופיעה לסרטון. בקיצור, הוא היה מאוד מעורב. כמה זמן אני מדברת בלי הפסקה? בכל אופן, וואו, I mean, the tea was real. היא כאילו לגמרי פתחה, והראתה לנו ששיין דוסון, כאילו ג'פרי ידענו שזה משהו, אבל שיין דוסון הוא בן אדם, לא ידענו שזה מישהו, וזה... וואו, what the fuck, כאילו the truth היא לא מוגזמת מדי, אבל כאילו ציפינו לשמוע את הדברים האלה, אבל it's too much, I mean it's too much. זה ילד בן פאקינג 19, הוא היה אז בן 18,
אתם בני 30 פלוס, I mean, it's dark, כאילו, והיא גם מתארת, וואו, והיא מתארת, כמה שג'פרי, שבאמת, אחד הדברים שג'פרי תמיד עושה, זה הוא תמיד מדבר על זה שיש לו כל מיני חומר וכל מיני קבלות על כל מיני אנשים בתעשייה, והוא בעצם מחזיק כזה בני ערובה את כולם שישתקו לגביו, והוא בעצם פשוט מפזר טרור ופחד וחרדה, והיא אמרה, אני לא רוצה יותר, אני אקח את אני לוקח את הסיכון של מה שיקרה בעקבות הסרטון הזה יקרה. כאילו היא תיארה את זה בצורה שאני אומרת, כאילו יש מצב שהיא מפחדת שג'פרי סטאר ירצח אותה או משהו. כאילו היא ממש מתארת בן אדם מאוד מאוד אפל ומפחיד, שידענו שזה מישהו, אבל לא רצינו שישררו לנו את זה, אוקיי? כאילו, באמת, זה בן אדם, אני אישית לא קניתי שום דבר שלו, אבל אני בטוחה שאתם קניתם, חלקכם לפחות, מוצרי איפור שלו ודברים שלו, והוא באמת בן אדם מאוד מאוד שלילי ומאוד מאוד רע, ובן אדם שמבאס אותי שהגיע כל כך גבוה, אני כל כך לא מתחברת להתנהלות הזאת. בקיצור, היא אמרה שהיא חיכתה עד עכשיו, והיא יודעת, אגב, היא יודעת שזה לא הסוף, היא יודעת שג'פרי לא הולך לשתוק אחרי שהיא עושה את הסרטון הזה, וברור לה שהוא הולך לצאת עכשיו עם כל התודעה. אגב, זה המקום שאנחנו נמצאים בו עכשיו. יש מחר, יש מצב שהיום יעלה סרטון של ג'פרי, או מחר, כרגע אנחנו נמצאים בסרטון של, סיימנו בסרטון של טאטי, והיא אמרה שברור לה שזה לא הסוף, ברור לה שג'פרי הולך לצאת, and it's gonna be really big, אוקיי? זה הולך להיות בלגן מטורף. מג'פרי בינתיים לא שמענו כלום, משיין דוסון, שג'יזוס, כאילו אין לך יחצנים, מישהו שמנהל משברים, רני רב, אין לך מישהו שיעזור לך, הוא העלה אתמול, אחרי שהיא העלתה את הסרטון הזה, הוא העלה סטוריז שלו, או שזה היה בסנאפצ'אט, כאילו, אתם יודעים, כאלה כמו סטוריז. שהוא צופה בסרטון שלה והוא צועק כאילו שהיא שקרני, הוא לא אמר שקרנית, אבל כאילו אתם רואים שהוא מנסה להגיד I can't believe it, what the fuck, כאילו what the fuck, you're crying, you're fake crying, כאילו שהיא בוכה, כי היא בוכה בסרטון. כאילו אתם רואים ששיין מזועזע ממה שהיא אומרת ומנסה בעצם להבהיר לנו שהיא משקרת, אוקיי? והוא הוריד, הוא מהר מאוד, הוא העלה את ה... זה הקטע, הוא הפך להיות מהאנשים האלה שמורידים, מעלים, מורידים, מעלים, כי הם אימפולסיביים, ואז הם מבינים שהם העלו משהו שעדיפה שהם לא יעלו, אז שם הוא נמצא בלופ הזה, הוא הוריד מהר את הסטורי זה אלו, אבל כמובן ש... you know, it's still here, כי מישהו כבר עשה צילום זה. בכל אופן, וואו, הייתי צריכה להוציא את זה, girls, הייתי צריכה להוציא את זה. אוקיי, עכשיו תראו, בשורה התחתונה, זו טריפה וזו נבלה. אני שונאת את ג'פרי, אני שונאת את שיין, אני שונאת את טאטי, ואני שונאת את ג'יימס צ'ארלס, כאילו... אין אף אחד שם שאני לא שונאת, אוקיי? אבל המחשבה שאולי ג'פרי, וכאילו, בגלל זה קוראים לזה גם קרמגדון, כי מסתבר שג'פרי כבר שנים מטיל טרור על תעשיית הביוטי, היוטיוב ביוטי, והגיע הזמן שזה ייגמר. מה שעצוב, תקשיבו, הבן אדם הזה טפלון, מה שעצוב זה שבסושל בלייד, שזה האתר הזה שמודד את כמה עוקבים נוספים ויורדים לך כל יום ומה המצב שלך ברשתות החברתיות, מסתבר שאחרי הסרטון של טאטי, לטאטי התחילו לרדת המון עוקבים, לשיין ממשיכים לרדת המון עוקבים, לג'פרי לא יורדים עוקבים, אוקיי? That bitch. אני אומרת לכם שיש מצב ששיין לא הולך לשרוד את זה וג'פרי כן, זה מה שהכי מטורף. כאילו ג'פרי הוא כמו הג'וק של היוטיוב. וואו. טוב, מוגזמות. אני דורשת לשמוע למטה בתגובות מה אתן חושבות על הנושא, מה דעתכם על הדרמה, מי צודק, מי טועה, מי זבל. וכמובן תעשו סאבסקרייב, תלחצו על הפעמון, אני רוצה שתראו כל פעם שאני עושה סרטון, אוקיי? למה רק לשיין דוסון מגיע כאילו להתעשר ביוטיוב? למה לא לי?